אורי מקיבוץ חולדה. אז אני משחק את אורי. אורי הוא בעצם הצבר האולטימטיבי. הוא המנהיג של החבורה, של כל הצעירים שבהכשרה של הפלמ"ח. ואורי דמות מאוד מעניינת, הוא מאוד מחוספס. מצד אחד אתה יכול לקחת את זה לכיוון שהוא שחצן ויעיר ולא לא הכי נחמד בחבורה. זה הכי חזק שלך? מצד שני אתה יכול לקחת את זה דווקא לכיוון אחר, שהוא באמת שפטן ורוצה להצליח ורוצה להגיע הכי גבוה שאפשר ולהצליח בכל המשימות. מהיר אורי הזה? הייעוד שלו זה להיות מפקד. זה מה שהוא רוצה לעשות, הוא רוצה להגיע הכי גבוה שיש ולהצליח ולהקים פה מדינה, שזה הדבר הכי חשוב. ובשביל זה אנחנו פה? לדאוג שליהודים יהיה מקום בטוח בארץ ישראל? אורי המפקד, קל. אפילו עונה הבאה, אני אומר, תעשו אותי מפקד, הוא חייב להיות מפקד, מה זה, זה אין. רות מתל אביב. רות היא צברית, היא בעצם נולדה בארץ ישראל, היא כבר בתוך ההכשרה של הפלמ"ח. אני רוצה להיות פה ואני יודעת שאני מצוינת. חכמה מאוד, היא פייטרית, היא חדורת מוטיבציה, היא לא מוותרת אף פעם. רות בעצם היא סוג של מלכת הכיתה. היא הכי מטופחת, יש לה הכי הרבה בגדים, הכי הרבה תכשיטים. יודעים שהיא עושה את כל המזלול בלי שזזה לה מטפחת מהראש. הדבר היחיד שרות רואה מול העיניים שלה זה את הפלמ"ח. היא באמת באה להילחם ולהצליח ולהקים מדינה, וזה כל מה שהם רואים בעיניים שלהם. בא לי להיות חלק ממה שחשוב יותר. אז לספר לך קצת על אלינור. אלינור היא מעפילה שעולה מהולנד, והיא האחות הגדולה של אמיל. אפשר לומר שהיא הגיבורה, יש לה קריזמה מטורפת, היא פייטרית, היא לא רואה בעיניים. הדמות הכי פמיניסטית נראה לי שנראתה על המסך בזמן האחרון. כל הכבוד לאלינור שהגיעה ראשונה. ושברה גם את השיא של אורי. אני לא מאמין, ואת ניצחה אותך, שטוב. דן. ניצחה גם אותך. החלום של אלינור מתחילת הסדרה זה לעלות לארץ ישראל ולהקים פה מדינה בסופו של דבר, וזה גם המטרה שלה לכל אורך הסדרה. ההורים הכינו אותנו כל החיים לרגע הזה. וזה למה היא גם כל כך אוהבת ורוצה להיות בפלמ"ח. הגענו לפלמ"ח. אני משחק את אמיל, שהוא מעפיל הולנדי, ילד עם הרבה מאוד נשמה ולב. הוא עולה עם ספינת מעפילים עם אחותו אלינור. רואים מין חבורה כזאת של נערים שאנחנו לא באמת מבינים מה היא, רק אחר כך מתברר שזה בעצם חוות הכשרה כזאת לנוער לפלמ"ח. ואמיל הוא מאוד עקשן, יש לו מטרה, הוא הולך עליה, הוא לא רואה ממטר, אמיץ מאוד. בהתחלה הוא מאוד מאוד נגד כל העניין הזה של הפלמ"ח, הקמת מדינה, כל זה בא אליו משום מקום. את לא רואה שהכל פה מוזר? הם מסתירים משהו. אבל לאט לאט הוא מתחבר עם החבר'ה, הוא מרגיש שהוא נהיה יותר ויותר שייך וחלק. פלמ"ח, עכשיו רק ב-YES VOD Kids, בספריית טין ניק.